אני מכירה ורואה מה שכתוב, מה שמדווחים לנו בטלוויזיה, יותר מזה לא. אומרים שהקורונה עלתה בצורה מדיגה, זה נכון. אם אתה שואל לדעתי, צריך לסגור את החוף רק לשבת. היות ובשבת באים אנשים ללא גבולות, ללא מסכות, ללא שום נתונים שמראים על הישמרות מפני הקורונה. היות ואני תושבת בת ים, ילידת בת ים, אני מקווה ומצפה שכל תושבי בת ים ישמרו על בת ים. חבל על הפנינה הזאת שהולכת לאיבוד. מעניין מה שאת אומרת, שאת מסתובבת ברחוב. את רואה אנשים שהם שמים מסכות, את רואה ששומרים על נהלים? יש הרבה, בעיקר המבוגרים הולכים עם מסכות. החבר'ה הצעירים יותר מזלזלים, לא מעניין אותם, לא אכפת להם. אולי הם חושבים שזה לא יגיע אליהם, אני מאוד מקווה שלא, אבל הנתונים מוכחים אחרת, לצערי רב. אני חושב שאת הים לא צריכים לסגור, כי זה המקום הכי בטוח שיש. יש מרחבים ואנשים פה עם מסכות אפילו שלא צריכים מסכה. אתה בלי מסכה. אני בלי מסכה כי אני משחק מתקות לפעמים, אז אני לא מסכה. אבל בדרך כלל אני מסכה ומשתדל לשמור על החוק. אם יעקפו את החוק כמו שצריך, אז לא צריכים לסגור את החוף. זה הכל. ראש העיר אומר שלפחות בשבתות המצב פה הוא פשוט אין שליטה. נכון, כי אנשים באים בחוץ, זה לא רק יושבי בת ים, באים מרמלה, מלוד, מיפו, מראשון, אז באים לפה, אז זה נהיה צפיפות. אני בא כל בוקר ואני כבר 3 חודשים בחל"ת, כי אני עובדת בבית מלון הילטון, וזה מה שמעסיק אותי מהבוקר, ואני גם כמה שנים בא לפה, וכל החברים שלנו, אנחנו כולם באים לכאן, וזה החיים שלנו, אנחנו רוצים כל יום לבוא, אני עושה הליכה ובא לפה ב7. זה ממש עצוב, ואני חושבת שאנחנו שומרים, אנחנו בסדר. וזה מדכא אותנו, אם אנחנו לא באים לפה, זה פשוט מדכא. תראה לי קצת איך הבוקר הזה מרגיש לך, זה מרגיש כמו שגרה או שיש איזו תחושה אחרת? לא, ממש לא, זה ממש לא כמו שגרה רגילה. יש פה נהיה פה מצב מאוד לא נעים פה בעיר, עם כל הקורונה, כן? לצורך העניין אוטובוסים, כן, שבכניסה לעיר, תושבים שגרים למעלה בעיר, יורדים עד למטה בכניסה לעיר. אוקיי, וכל מה שקורה פה, עסקים, הכל נהיה פה מצב מאוד לא נעים. זה פוגע בעסקים לדעתך? בוודאי, מה השאלה? בטח. לדעתך דווקא כאן יש כמות חולים גבוהה, רק בשבוע האחרון כמעט 50 חולים חדשים? לא, זה אין לי הסבר לזה, אבל לא יודע מה להגיד לך על זה, למה דווקא פה בעיר יש את הדבר הזה. שומע שיש בטבריה, יש ב... הקפידו, אתה אומר יש לך עסק, אתה שמת לב, הקפידו לשים מסכות, הקפידו לשמור מרחק? בוודאי שהקפידו לשים מסכות. אצלי למשל, צוחנה בצלי בעסק, לא נכנסים חבר'ה, אם אין להם מסכה, מודדים חום, עומד בחור, עומד שומר, הכל כמובן, בטח. כמובן שיש כאלה שאתה יודע, מחפפים ולא שמים, כן? אבל שוב, זה מיעוט, ממש מיעוט. זהו. אם היית יכול לפנות באמת לממשלה כתושב אלעד, כמישהו שעכשיו מתמודד עם זה, מה היית אומר להם? מה הייתי אומר לו? תסירו את הסגר שיש פה בעיר, את הדבר הזה, כי זה סך הכל זה שוב, אנחנו רוצים לחזרה לאיפה שהיינו במרץ, וזה ממש מצב לא נעים. זה ממש, אנשים פה קורסים פה מהעסקים. מה אתה חושב שיכלו לעשות אחרת? יכולים 1001 דברים לעשות, לא לעשות סגר, לא לפגוע לאנשים פה בכלכלה, לא לפגוע באנשים שהם חרדים. בת ים גם הייתה בעיה, לא עשו לה סגר. טבריה היה גם בלגן, לא עשו סגר, עשו שכונה מסוימת. לא מחליטים לעשות סגר כי אכפת לכם, עושים סגר. וגם הסגר הזה לא אמיתי, מותר להיכנס, מותר לצאת, מותר הכל. אז מה הסגר? הסגר הזה פוגע בתושבים, הסגר הזה פוגע בחנויות, ולא מעניין אף אחד, כי החליטו ככה. אתה חושב שראש העיר הביע התנגדות לדבר הזה, עשה איזשהו משהו כדי לעצור את זה? בכל זאת, העיר הזאת יש לה אופי שונה קצת מערים אחרות, אולי היו צריכים לעשות משהו אחר כאן. אני יודע שראש העיר התנגד וראש העיר מתנגד לכל מהלך, אבל זה כפו עליו מלמעלה, אין לו שום החלטה לגבי זה, כפו עליו חד משמעית מלמטה, כל מה שהוא יכל לעזור פה בקורונה הוא עזר, את זה כפו עליו, חד משמעית את זה כפו עליו.